בוקר טוב, אמצע שבוע טוב, ושנזכה בימים טרופים אלו רק לטוב. אני מבקש להמשיך למעשה את מה שעסקנו בו אתמול, כי מיתוס הצמצום לא הסתיים, סיפרנו רק את חלקו. אנחנו ראינו בשם הארי, רבי יצחק לוריה, כן, מה שהקבלה הלוריאנית מכונה על שמו. ראינו תורת הצמצום, איך היה אור אינסוף שממלא את כל, ה, את כל החלל ונוצר, הוא היה צריך לצמצם את עצמו, ליצור חלל פנוי, ולתוך החלל הפנוי הזה הוא זרק פנימה, למעשה הכניס קו אחד, רשימו, רושם. ראינו את הפרשנות החסידית שכמובן לא מקבלת את המיתוס הזה כפשוטו, אלא רואה בו מטאפורה ומבארת את זה בצורות... שונות ומגוונות, חינוכיות, אה, ראינו את הפרשנות הקיומית, הפסיכולוגית, האקסטנציאליסטית של רבי נחמן מברסלב, אבל הסיפור לא תם, לא תם ולא נשלם, היה המשך. האור הזה, שנכנס פנימה למעשה, עבר סוג של מפץ גדול, The Big Bang, הוא התפוצץ והפך להיות לרסיסים, רסיסים, הבה נראה, אנחנו... הבאתי הפעם דווקא בלשון עברית מודרנית, לא בלשונו של הארי, לא בלשון הארמית yeah. של הארי, אלא בלשונו של הלל צייטלין, אה, שנרצח בגטו ורשה, באמת דמות אה, סגנונית, סגנונית, באמת אה, סזגונית, סליחה, שעסק אה, בעיתונות, בכתיבה פילוסופית, אה, ביידיש, בעברית. והוא מתרגם למעשה הרבה מהכתבים הקבליים והחסידיים ליידיש ולעברית של, של זמנו, של המאה העשרים, בין מלחמות העולם בוורשה. וכך הוא כותב, הכלים לא יכלו לסבול את ריבוי האורות ונשתברו. מקצתם חלקים חלקתי, חלקים ומקצתם רסיסים רסיסים. מקצתם ירדו למטה ומקצתם שקעו, מקצתם ירדו לנוקבה דתהום רבה. כולם יחד נתפזרו לכל רוח, ואין מקבץ את הנידחים. אין מאסף להם מה. ונאנחים הנידחים, בכל מקום שהם נחשפים להוד עליון, לשורשם הכללי, ניצוצות הקדושה אסורים בחומר, בטבע, בעוויות, בגשמיות, ומה שרע מזה, ברע, בטומאה, בכיעור, בפחיתות. וצועקים הם אל אלוהים בחוזקה, אנא הצילנו נא. זה המשך למעשה של תורת הצמצום, של הסיפור המכונן הזה של הארי. האור נכנס פנימה, לא ניכנס בו לכל המושגים הקבליים, לא ניכנס למשמעות של הכלים, אבל היה ריבוי. גם המעט אור שנכנס התפוצץ והפך להיות ניצוצות הקדושה, רסיסים רסיסים, ניצוצות ניצוצות, שנמצא, שנמצאים בכל מקום ומקום. הניצוצות האלה מפוזרים בתוך החומר. ועל האדם להעלות אותם. הנושא שלנו היום הוא העלאת הניצוצות, כיצד מושג זה מתפרש בחסידות כהמשך לכל הדברים שלמדנו מראשית סדרה זו. הבא נראה באמת מדבריו של רבי קלונימוס קלמן אפשטיין, הוא כבר הדור הרביעי, תלמיד של רבי אלימלך מליז'אנסק, הוא הביא את החסידות לגליציה המערבית, לקרקוב, הוא קבור בקרקוב, היום כמובן דרום פולין. והוא כותב כך, כי הנה ידוע שהשם יתברך ברא עולמו להיטיב לברואיו שיכירו גדולתו ורוממותו וממשלתו ומלכותו. אמנם לעצמיות אלוהותו יתברך שמו לא היה באפשרי לשום נברא להכילו ולכן מן ההכרח היה לצמצם עצמיותו בצמצומים רבים בכדי שיוכלו הברואים לקבל שפע אור אלוהותו יתברך. אנחנו רואים, למעשה זאת תפיסת הצמצום בפרשנות החסידית, שזו לא תורת בריאה, אי אפשר לתאר את אלוהים בתור מי שסילק את האור, האור תמיד נמצא, אלא אלוהים מופיע, זו לא תורת בריאה, אלא תורת התגלות. הוא מופיע לפני אדם באופן שהם יכולים להכיל אותו. כמו שאב מצמצם את עצמו, מחנך לרמה של התלמיד, כך אלוהים מופיע לפני בני אדם, באופן שהם יכולים להבין, להכיל, לקבל. אז זו תורת הצמצום. בפרשנות החסידית, והנה הוא ממשיך הלאה את ה... עוד מעט נראה את השבירה, את הניצוצות, ונתן לפניהם את החיים ואת הטוב, והופכן והבחירה החופשית והרשות נתונה לברור במה שירצו. היכולת הזאת שיש לנו יכולת של ברירה, שאפשר לברור את התבן מן הבער, כך הולך להסביר את העלאת הניצוצות, וזה עניין שבירת הכלים, שהוריד השם יתברך עולמות הנפילים, עוד פעם, אנחנו לא נתעכב במוס... על המושגים הקבליים, ונתערב טוב ברע ואור בחושך, ונפלו ניצוצות הקדוש... הקדושות בדומם, צומח, חי, מדבר, ונתלבשו בחיצוניות בכדי שיקבלו ישראל שכר. על הזדקכותם ועבודתם באמצעות עסק התורה והמצוות שהם מבררים האוכל מתוך הפסולת. יש ניצוצות שמפוזרות בעולם, מה מאפשר להעלות אותם, ונצטרך לעמוד על המושג הזה מה המשמעות של להעלות ניצוצות, אבל מה מאפשר המצוות? כלומר, יש פה מטרה מוצהרת וברורה, העיסוק בלימוד תורה ומצוות הוא זה שמאפשר לברור, ל ל להעלות את הניצוצות. הברירה הזאת היא זאת, אני ממשיך לקרוא, ומעלים הניצוצות הקדושות לשורשן, ומורידים הקליפות לנוקבד את הום רבה. ולכשיתבררו העולמות מכל וכל, אז תמלא הארץ דעה את השם, כפי שראינו בשיעור הראשון, ויבוא גואל הצדק. והראשון שעשה זאת, מתוך ההדגמה הזאת נוכל להבין, היה אברהם אבינו עליו השלום. מה עשה אברהם? הוא בונה פה גם על מדרש, לכן אתה אשל מבאר שבע. חכמים למדו שהאשל, שעד היום משתמשים בעברית במושג אשל בתור אכילה שינה לינה, לא רק שם של עץ, אלא כראשי תיבות, אברהם למעשה... הוא נטע אשל, והמדרש בתלמוד מספר שאברהם, הנה, ואמרו חז"ל, שנטע פרדס ובו כל מיני מגדים להאכיל כל העוברים ושבים, להכניסם תחת כנפי השכינה, ועל ידי זה היה מעלה הניצוצות הקדושות לשורשם. מה עשה אברהם אבינו על פי המדרש? אברהם למעשה נטע פרדס, וכל מי שהגיע, הוא האכיל אותו, נתן לו אכילה, שינה, נתן לו אשל, אכילה שתייה לינה, וה... היה מארח אורחים. וכשאנשים הודו לו, באו להודות לו, ממשיך המדרש, הוא מספר, וברור שהמדרש עומד פה ברקע הטקסט הזה, אז אברהם אמר, אל תודו לי, תודו לבורא עולם, אני סך הכל לקחתי מן הקיים, לקחתי זרע, שמתי אותו בקרקע, וצמח העץ, אבל אני לא המצאתי אותו, לא בראתי אותו, יש מאין. לא נתתי לו את ה-DNA שלו, גם לא הייתי אחראי על הגשמים במשך השנה, כדי שבאמת יהיה שפע, יהיה שפע שהתבואה תצליח ויגדלו. כמובן שעצים פה מדובר על, על הכל, לאו דווקא על, על פירות וירקות, אבל כשבאו להודות לו, הוא למעשה אמר תודו לבורא עולם, וכך היה מעלה הניצוצות הקדושות לשורשם. על פי הפרשנות הזאת, העלאת הניצוצות היא לא איזה מעשה מיסטי. אינו איזה מעשה קוסמי כמו שהתפרש אה, בקבלה. בקבלה יש את התפיסה שהאדם אחראי על האלוהות. הוא אמור לתקן את האלוהות. חלק מהאלוהות התפוצצה, הפכה להיות ניצוצות-ניצוצות, והאדם על ידי מעשה המצוות למעשה מתקן את הפרצופים האלוהיים בלשון קבלית. דווקא החסידות מאוד אה, רחוקה מזה, בהכללה כמובן. דיברנו שהחסידות מסתעפת למקומות שונים, אבל בהכללה החסידות... מתאימה דווקא לתפיסות פילוסופיות של ימי הביניים, רציונליות, שלא עוסקות בתיקון האלוהות, אלא עוסקות בעולם הזה. והתפיסה הזאת אומרת שכדי להגיע לקדושה, לא צריך להתנכר מן העולם הזה. לא צריך להסתגף, לא צריך להתנכר, אפשר לאכול. אברהם אמר להם, תאכלו, שתו בבקשה, ש... שנו אצלי בבית, אבל תודו לאלוהים. כלומר, כל האמצעים האלה שאדם יכול למעשה ליצור זיקה, אל הקדושה, אל הנוכחות האלוה, האלוהית שמתגלה בעולם, דרך העולם, דרך החומר, דרך האוכל, דרך השתייה, דרך הלינה, וזה אברהם למעשה חידש על, על פי הטענה הזאת. אברהם חידש, כי באמת אם אנחנו נראה אה, דתות של קדומות, בדרך כלל, וזה קיים היום במזרח, הצורך להגיע לקדושה הוא דרך ניכור, התנתקות מן, מן העולם הזה, מהחומר, הסתקפות. ולעומת זה, התפיסה ש, שפה, שמייצגת את העלאת הניצוצות, זה לחשוף את אלוהים בעולם הזה, דרך העולם הזה, דרך האכילה ושתייה. וכשאדם לא אוכל כפי שבהמה אוכלת, הוא לא ויעט על השלל, הוא קופץ על האוכל, אלא עוצר, מתבונן, מסתכל ואומר, וואו, וואו, שהכל נהיה בדברו על ידי התודעה הזאת, על ידי המצוות, על ידי הברכה, הוא למעשה הופך. את העולם הזה לאמצעי גישור, לקשר, לקדושה, לאלוהות, לנוכחות האלוהית בעולם. אפילו החסידות עצמה מתארת בתוך, בתוך, אני מנסה, הנה, סליחה, הנה. יש לנו פה אחד מתלמידיו המובהקים של רבי דוב ברמי מייזריץ', שהמבוגרים שבהם, רבי, רבי זאב וולף מז'יטומיר, נפטר כנראה בסביבות 1800, מספר בצורה ישירה בשם הבשט, שה... הבעל שם טוב ידע, היה מודע לכך שהצורה שהוא מציג לתלמידיו את העלאת הניצוצות היא שונה מהפרשנות מה, מה, אה, הקבלית שלה, עד כדי כך שהוא כנראה התעמת, התעמת אם מקובל בנושא הזה, הבא נראה. שמעתי בשם הבעל שם טוב. פעם אחת שאל לחכם הדור, אנחנו לא יודעים מי זה, אבל זה ברור שזה מקובל. הבעל שם טוב שאל את חכם הדור בעניין התפילה, איך אתה נוהג ולאן פונה מחשבתך, מחש המחשבה שלך בשעת התפילה? השיב לו, אז המקובל משיב, אני מקשר את עצמי עם כל פרטי החיות שבנבראים, אלה הניצוצות, כי בכל דבר הבא לכלל בריאה צריך להיות שם חיות משפע אלוה. אז החיות הזאת, אנחנו מכנים אותה פה ניצוצות. ואני מקשר את עצמי עמהם, עם, עם הניצוצות, להוציא דיבור לפני אלוהים, להעמיק שאלה למעלה למעלה. אמר לו, כלומר השיב לו הבעל שם טוב, אם כן, אתה מחריב את העולם. כלומר, יש פה באמת תפיסה מנוגדת. הבעל שם טוב מתנגד לתפיסה הזאת, והוא אומר לו, אתה מחריב את העולם, כיוון שאתה מושך מהם, הכוונה מה... מהעולם, מעצמים שבעולם, את חיותם להעלות ולהגביה למעלה, נשארים פרטי הנבראים בלי חיותם. זה טקסט מעניין מאוד, רדיקלי ויחיד במינו, שמתאר לנו שהבעל שם טוב מגיע לסוג של עימות מחשבתי עם חכם הדור, עם מקובל. המקובל למעשה מבין שהעלאת הניצוצות היא איזו פעולה תיאורגית בלשון מחקרית, כלומר, הבן אדם עושה פעולה שמשפיעה על העליונים, על העולמות העליונים. אדם עושה פעולה שמשפיעה על האלוהות, הוא אמור להעלות את הניצוצות, ולעומת זו הבעל שם טוב אומר לו, אם אתה מעלה את הניצוצות, אתה משאיר את העולם הזה בלי ניצוצות, אתה משאיר את העולם הזה בלי חיות אלוהית, אתה מחריב את העולם. אז איך הבעל שם טוב מפרש, אם ככה, את המושג הזה, העלאת הניצוצות? הבא נראה מדבריו של יורם יעקבסון המנוח, שבאמת חידד את ההבדל הזה בין החסידות לקבלה. המשמעות החדשה שהקנתה החסידות לבירור הניצוצות, פעולה זו שוב לא מתפרשת כבקבלת הארי, כהוצאת החיות הכלואה. חיות זה הנוכחות האלוהית והעלאתה אל מקומה. החסידות לא מפרשת כך, אלא כהוצאתה של, של החיות הגנוזה מחוויונה וגילויה במקומה. במילים אחרות, העלאת הניצוצות, אם נשתמש בתרגום לאנגלית, העלאה על פי הבעל שם טוב זה לא lift up, זה לא to raise, זה לא להעלות, להוציא את הניצוצות ולהחזיר אותם אל האור אינסוף. אני מזכיר לכם את הצמצום, היה אור אינסוף, יש חלל, זה רק את תרשימו, זה התפוצץ לניצוצות, והמטרה על פי, הקבלה, על פי תורת הקבלה של הארי, היא להחזיר את הניצוצות אל האור אינסוף. בא הבעל שם טוב ואומר, לא, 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 העלאת הניצוצות, איננה to lift up, העלאת הניצוצות היא to reveal העלאה, כמו שהיום אומרים, העליתי על דעתי, לא בלשון lift, אלא העלאה מלשון גילוי, חשיפה. אז המטרה היא לחשוף אותה במקומה, להשאיר את החיות האלוהית. בעולם, ותורת החסידות למעשה, הוא נמשיך ונקרא, התהליך כולו מתרחש במישור הפסיכולוגי. לא עוד בירור נצוצות אלוהיים, שמפוזרים על פי משנתה של הקבלה הלוריאנית בתוך הקליפות ובכל תחומי ההוויה. לא עוד פעולה תיאורגית להקמת סוכתה הנופלת של האלוהות ולהשלמת פרצופיה, זו הפעולה הקבלית שהמקובל עושה כדי להשלים את האלוהות. אלא ובזה החסידות קצת נסוגה מתפיסות קבליות ומתאימה, הייתי אומר, למיינסטרים של הפילוסופיה. האדם לא אה, עושה פעולות שמשפיעות על אלוהים, אלוהים הוא המופשט, הוא האין האינסוף. אלא מה? פעולת העלאת הניצוצות היא חשיפת הנוכחות האלוהית בעולם. לא הוצאת הניצוצות, אלא גילויים בעולם הזה, וזו המשמעות של העלאה, אלא גילויים של ניצוצות אלוהים מתוך אביון נשמתו של האדם. למען יגלה דיוקנו האלוהי, תיבטל לגלות הפנימית ותיכון הסטרקטורה ההרמונית של הווייתו הרוחנית. וכך אנחנו רואים את ההבדל הזה, וההבדל הזה יש לו באמת השלכות רבות. כלומר, התפיסה פה, קודם כל, היא תפיסה תודעתית. אדם צריך, כפי שאמרנו עוד בשיעור הראשון, לראות בכל דבר שער. ולא חומה, בלשונו של אברהם יהושע, השל. העולם הזה הוא אינדיקציה למשהו שמעבר. אפשר להתייחס לפרדס כחומר בלבד, יש פה תפוח, יש פה חיטה, יש פה לחם. ואפשר להסתכל על זה ולהשתומם, ולהגיד, וואו, וואו, זה שהעולם ישנו הוא המיסטי, אמר ויטקנשטיין. להס, להסתכל על זה, וזו העלאת הניצוצות, התפיסה, השינוי התודעתי, שאני מסתכל בזה בתור... אמצעי בתור דגל שמגלה את הרוח, בתור למעשה, אמנם זה חומר, אבל זה אינדיקציה לנשגב שמעבר. אז זה שינוי תודעתי בהחלט, אבל השינוי איננו רק שינוי תודעתי, אלא החסידות ממש מפנימה את זה, מפנימה את זה, הופכת את זה ללשון פנימה, לתוך נשמתו של האדם, הווה נראה מתלמידו השני המובהק של הבעל שם טוב. רבי יעקב יוסף מפולנה, שאומר בשמו, כי שמעתי ממורי, מה הוא שמע? שכל מאכלי האדם, או מלבושיו, או דירת הבית, או משא ומתן שלו, כלומר עבודה שלו, הכל הוא להעלות הניצוצים של עצמו. וזה כבר אין לנו בקבלה, מדובר פה על, על תפיסה קבלית שעוסקת. בקוסמולוגיה, כן, שם זה בקוסמוס יש איזה ניצוצות והמקובל על ידי מעשי המצוות מעלה אותם, מחזיר אותם לשורשם. לעומת זה בחסידות העלאת הניצוצות היא חשיפתם בעולם הזה וחס... וחשיפתם. זה השלב השני, בנפשו של האדם עצמו. לפעמים אדם מפסיד בסחורה ועדיין לא תיקל, לפעמים ברווח שיש הנאה ותענוג. בזה מעלה הניצוצים כנודע זה בכתבי יערי, זיכרונו לברכה יאוין שם. וזה סוד, הוא מביא פסוק, בכל דרכיך דאהו. כלומר, לא ידע. מבחינת אינפורמציה, בכל מה שאתה עושה, בכל דרכיך, בין אם אתה מצליח, בין אם אתה לא מצליח, בכישלונות שלך, שיהיה לך מודעות אלוהית, בכל דרכיך דעה הוא לייחד ולהעלות הניצוצים של נשמתו, של האדם, שהיא ניצוצי השכינה בסוד מים נוקבין וגורם זיווג עליון. אדם שחי בתודעה כזאת, שכל דבר ודבר יש בו צד נשגב, אז ממילא הוא גורם זיווג עליון, עוד פעם לשון קבלית, אבל הוא חי חיים רליגיוזים מלאים, הוא אדם שחי מתוך מודעות, דרכיך הוא מודעות דתית, שהביתי אדוני לנגדי תמיד, הוא כל הזמן, בכל דבר, אם קורה לו טוב וקורה לו רע, בין אם כך, בין אם כך, הוא כל הזמן בתודעה עצמית, תודעה אלוהית, שהוא, שהכל הוא עומד אל מול נוכחות אלוהית, אל מול דבר שנשגב ממנו, לוקחים את זה לפרטי פרטים. לדוגמה, עוד תמיד של המגיד ממזריץ', רבי מנחם נחו מצ'רנוביל, בספר מאור עיניים, אומר שאין לך דבר מזה העולם שאין בו ניצוץ הקדוש שנאצל מדיבורו של הקודש הבריך הוא המחיה אותו הדבר. אלה הניצוצות, כמובן. והוא הדבר שבטעם ההוא, המתוק לחך, דיברנו כבר על האסתטיקה והמתיקות, זה מתחבר לשיעורים הקודמים, ולכן בשעה שאוכל אדם המאכל, נתייחד הניצוץ ההוא חיות, אל חיותו של האדם. ההוא האוכל, ונתווסף בו כוח, וכשמאמין, זו זה השינוי התודעתי, אמונה שלמה גמורה, שזה מזון רוחני, שהוא אלוהותו יתברך, אבל הוא בא שם ונותן דעתו וליבו על פנימיות, כי זה כל עיקר עבודתנו, לקרב כל הניצוצות הקדושות מן הקליפות שהן בשבירה אל מקום הקדושה. שיהיה כל מעשה לשם שמיים, באכילה, בשתייה, וגם כן להעלות ניצוצי הקדושה מן השבירה. שהוא בחינת שבייה וגלות אל הקדושה, על ידי הברכות שמברך וממליך את הבורא יתברך שמו על הדבר ההוא. למעשה הברכות, במקרה הזה, בדוגמה הזאת, הברכות, או בכלל זו התייחסות לכלל המצוות, המצוות יוצרות זיקה עם הנוכחות האלוהית שבעולם. הברכות בדרך כלל הן דברים, דברים גשמיים, הברכות הן על... אוכל, על השתייה, על, על כל דבר שאדם עושה, למעשה הוא פועל בעולם הזה, והברכה יוצרת זיקה, זיקה תודעתית, מזכירה לו, הרי מה הוא אומר בברכה? ברוך אתה, הוא מנכיח את אלוהים על עצם האמירה שלו, ברוך אתה, הוא פונה לאלוהים בגוף נוכח. אז אתה, על ידי האמירה הזאת, הוא מנכיח את אלוהים בחייו, ואת הברכות הוא אומר על דברים גשמיים. ו... למעשה זה יוצר את הזיקה הזאתי אל העולם הזה, דרך העולם הזה אל האלוהות. אני מבקש להדגים את זה בסיפור ששמעתי מחבר קרוב. היה לי חבר שבחיפוש רוחני שלו, הגיע, הוא יהודי אמריקאי, הגיע לסרי לנקה והוא היה שם נזיר בוד בודהיסטי במשך שלוש שנים. ובשלב מסוים הוא החליט לעשות שינוי, והוא עלה ל לישראל והלך ללמוד בישיבה. עכשיו, בתור נזיר בודהיסטי, הוא שימר את ההרגלים שלו. מה היו ההרגלים? הוא היה צם שלושה ארבעה ימים ברצף במשך, ב ב ב בכל, בכל שבוע, הוא היה צם. הוא סיפר לי ששם בסרי לנקה הוא היה עומד ערום ב... ב, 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 ב יום שמשי בשדה קוצים, כלומר, סקפן גדול, סקפן גדול, והוא אמר שזו הייתה הדרך העבודה הרוחנית שלו כדי להגיע לביטול האגו, ביטול היש. כלומר, איזה סוג של מיצוי, הוא מתח את היכולות הפיזיות עד סוף, עד הקצה, צומות, שינה על, מי שמכיר את המקדשים שם, שינה על מיטת מסמרים. ואז הוא הגיע לישראל, הגיע לישיבה והמשיך במנהגים האלה של שינה על מיטת מסמרים, של צומות. הגיע אליו המשגיח של הישיבה ואמר לו, תשמע, ביהדות זה לא הדרך להתקדש, הדרך שלנו היא לא קדושה, הצומות ביהדות הן בדיעבד, חוץ מיום הכיפורים שמהתורה. כל שאר עצמות שהתבטלו, אמן, כלומר שיבנה בית המקדש ומירה בימינו ולא נצטרך אותם, הם כולם זכר לקטסטרופה, חורבן בית המקדש, המצור, פריצה לירושלים. אז הוא אמר לו, זה לא מלכתחילה, אנחנו לא אמורים לצום, אין עובדים את אלוהים דרך סגפנות. אז הוא אמר לו, התלמיד, איך? אז איך מתקדשים ביהדות? אמר לו אותו משגיא חכם, אמר לו, לשון קדושה ביהדות היא רק... מופיעה פעמיים, אחד בקידושין, חיי נישואים, אתה רוצה להתקדש, אתה צריך קידושין, חיי נישואים, שזה כולל חיי אישות, בניית משפחה, וקידוש, קידוש, שתיית יין. אותו תלמיד אמריקאי, יהודי, נזיר בודהיסטי, מסתכל על אותו משגיח ואומר לו באנגלית, מה? אתה רוצה להגיד לי שלהתקדש זה Women and alcohol? אומר לו המשגיח, כן, ויוצא מן החדר, משאיר אותו המום. שעברו כמובן בשלב זה של חייו, הוא כעס על המשגיח, אני רוצה להתקדש, אני מסגף את עצמי, אני מתנתק מהעולם הזה, ואתה בא ואומר לי, Women and alcohol ככה מתקדשים? עם <אמא> השנים, הוא סיפר לי את זה לאחר כעשור, כשהוא כבר בעל משפחה, נשוי עם ילדים, הוא אומר לי, עכשיו, מתוך בוגרות אני מבין את זה. הוא סיפר לי ששבוע שלם הוא לא ישן לבן שלו, לתינוק, יצאו שיניים, והוא נתן לו אקמול, שם עליו וודקה, מה הוא לא ניסה? אבל הילד צורח תינוק כל הלילה, והוא צריך להחזיק אותו, וכואב לו הראש, והוא יודע שהוא צריך ללכת לעבודה, אבל ברוגע. זה לא אשמת התינוק. צריך להחזיק אותו, לתת לו את כל החום והאהבה. הוא אמר לי, אני מוצא את עצמי שבוע שלם עושה ההפך ממה שאני רוצה. אני כל הזמן מבטל את האגו שלי, אני עושה את מה שאני לא רוצה, אני רוצה לישון, תאמין לי שאני רוצה לישון, אבל אני עושה את ההפך. הוא אומר, וכל זה דרך העולם הזה, דרך חיי משפחה, דרך חיים נורמטיביים. או, אם אני אקח את הגורו שלי מסרי לנקה ואני אשים אותו בתוך מצב משפחתי, הוא אמר לי, ברור לי שהוא יקפוץ מהחלון החוצה. כלומר, הגעתי לביטול היש, האגו הכי גדול שיש, בלי צומות, בלי סקפנות, דרך חיים בעולם הזה נורמטיביים. כך אני מבין את העלאת הניצוצות. העלאת הניצוצות בפרשנות החסידית איננה מעשה מיסטי, אלא ניסיון, אתגר של חיים, של קדושה, לחוות קדושה דרך העולם הזה, דרך המעשים היומיומיים, דרך אוכל. דרך חיי זוגיות, דרך חיים נורמטיביים, דרך ארץ, מה שמכונה בלשון החז"ל, דרך כל העולם, ודרך זה לחוות את הקדושה. לא להתנתק מן העולם, אלא ליצור קדושה, ליצור חיים, שבהם אדם חווה את הנשגב, אם תרצו, זה לא חייב להיות, אם תרצו לשון לא דתית, לא, לא, חיים, לא חייבים להיות בשביל זה דתיים. אנחנו אמרנו כבר בשיעור הראשון ש... חסיד היום הפך להיות משהו סוציולוגי, שהוא לובש כובע מסוג כזה וגרביים מסוג אחר ובזה הוא חסיד. אנחנו באים פה ועוסקים בטקסטים החסידיים, למען אה, שיהיו רלוונטיים למעננו. כלומר, אדם יכול להיות אדם חסיד שאיננו מקושר לטקסטים האלה ולא חי חיים כאלה, ואדם יכול להיות שונה לחלוטין, שיגיד עצמו איך שהוא רוצה. וחי חיים כאלה, שמלאים בנוכחות של הנשגב, שבכל דבר ודבר שהוא עושה דרך העולם הזה, הוא חווה שהעולם הזה הוא לא חומה, אלא שר. אנחנו, אני מבקש לסיים בטבלה מאוד חשובה, אבל לפני שנעלה אותה, אומר כמה מילים. מספר שאלות עלו פה, ואנחנו חייבים לענות עליהן עכשיו, בזמן שנותר לנו. Uh, התפיסה הזאת ש... של העלאת ניצוצות, לכאורה לא ברורה מתוך מה שאמרנו עד עכשיו. אנחנו אמרנו בשיעור הראשון והשני שהכל אלוהות, הכל. אז מה זה אומר ניצוצות? מה זו הבחנה בין ניצוץ לקליפה? הקליפה, אם uh, הכל אלוהות, אין קליפה. הכל אלוהות. ונשאלה הרבה שאלת האסור, הרוע, אם הכל אלוהות, אז מותר לבן אדם להיכנס אל תוך תחום האסור, לתחום הרוע. אז אבקש לצטט לפניכם טקסט אחד שאיננו, איננו במצגת, ולכן שימו אוזניכם כאפרקסת לדבריי. אני מצטט מתוך דבריו של רב שניאור זלמן מילאדי, בעל התניא, מייסד חסידות חב"ד, בספרו התניא, סוף פרק ז' ותחילת פרק ח', שהוא משחק על, ה על המילה הלשונית של מותר ואסור. כשבכיתה י' למדתי לבגרות בלשון, המורה ללשון, נתנה לנו דוגמה שאדם מגיע עם כלב לעלות לאוטובוס והנהג אומר לו, אסור מותר, מותר אסור. אם הכלב אסור, קשור, אז מותר לך לעלות. אם הכלב הוא מותר, כלומר איננו קשור, אז אסור לך לעלות. כלומר המילים אסור ומותר, יש להם משמעות כפולה. חוץ מ allowed and Not Allowed, יש אסור שזה קשור ומותר, שהתירו אותו מן הקשר. על זה שימו אוזניכם כאפרקסת הדברים הללו. שזה לשון היתר, מותר הוא לשון היתר, כלומר שהניצוצות אינם קשורים בידי החיצוניים שלא יוכל לחזור ולעלות להשם. מה שאין כן במאכלות אסורות, שהן משלוש הקליפות הטמעות לגמרי, הם אסורים וקשורים בידי החיצוניים לעולם ואין עולים משם עד כדי יבוא יומם ויבולה המוות לנצח. וזאת ועוד זאת במאכלות אסורות, שלכך נקראים בשם איסור. מפני שהם אסורים ואי אפשר להעלות את הניצוצות מתוכן. כלומר, מה אומר פה בעל התניא? הוא בא ואומר כזה דבר. אמנם אלוהים מופיע בכל, ולכאורה מבחינה פילוסופית אי אפשר להבחין בין קליפה, בין טומאה לטהרה, אלוהים מופיע בכל, אבל אנחנו כבני האדם לא יכולים לחשוף אותו בכל. את, אנחנו לא עוסקים ברע. שם הניצוצות קשורים. כל מהטקסטים שראינו של העלות, את הניצוצות עוסקים בתחום המותר, לא בתחום האסור. מעשים אסורים, אי אפשר להיכנס לתוכם להעלות את הניצוצות. הניצוצות שם אסורים, קשורים. לעומת זה, בתחום המותר, הם מותרים ואפשר להעלות את הניצוצות. מהו תחום המותר? תחום המותר הוא תחום הניטרלי. כלומר, אבקש להעלות את הטבלה ונראה העולם למעשה, על פי אה, תורתו של בעל התניא, מחולק ל, לשלושה רבדים. הנה, אני רואה את הטבלה פה לפניי, ואתם על המצגת. תחום המצווה, שזה תחום הקדושה, תחום האסור, שאלה האיסורים מהתורה, ותחום המותר. תחום ניטרלי, שהוא לא מצווה ולא אסור. לשתות קפה, זה מצווה או איסור? זה לא זה ולא זה. רוב החיים, גם של הבן אדם הכי אורתודוקס, הכי דוס, כן, בלשון של ימינו, זה תחום המותר. הוא לא, זה להניח תפילין, זה ברור שזה מצווה. אה, ויש תחומים שהם איסורים שהם ברורים, אבל רוב החיים שלנו, אני הולך בבוקר לבריכה, לא קיימתי בזה לא מצווה ולא איסור. עכשיו למעשה, התפיסה היא שברור שכשאדם עושה מצווה, הוא מעלה את הניצוצות. הוא חושף, הוא חושף את הרובד האלוהי. כשהוא אומר ברכה, אז עכשיו זה לא רק אכילת סתם תפוח, אלא הוא יצר הנכחה, הוא אמר ברוך אתה, על ידי עולם החומר הוא הנכיח. במצווה התפיסה הזו קורה אוטומטי, אדם מניח תפילין, אוטומטי הוא יצר זיקה לנוכחות האלוהית. לעומת זה, בתחום האסור, אי אפשר לחשוף את האלוהות. עכשיו תראו פה בטבלה, המתנגדים לחסידים, תלמידי הגרא, גאון רבי אליהו מווילנה, אומרים איפה אפשר לחשוף את האלוהות? רק בתחום המצווה. תויר און מצווה, לא בתחום האסור כמובן. אבל גם לא בתחום המותר, מותר לחיות, מותר ללכת לנונה פארק, מותר ללכת לבריכה, מותר לשתות קפה, אבל אל תהפוך את זה לעבודה דתית. לעומת זה החסידים, וזה אני חושב מה שאנחנו לומדים פה, הם מוסיפים את רובד המותר. הם אומרים, רבותיי, התחום המותר, תשתה את הקפה עם מודעות, שזה שער, שתשתומם מהיופי שלו, מהאסתטיקה, מהטעם שלו. כל תחום המותר, אתה יכול לקדש אותו, להפוך אותו לתחום של מפגש עם האלוהות שבעולם. ו... וזה כנגד השבתאים. השבתאים, הם באמת הלכו עד הסוף. הם אמרו, אלוהים מתגלה בכול, ו... ולפיכך, כתלמידי שבתאי צבי אמרו, לא, ברוך אתה השם אלינו מלך העולם, מתיר אסורים, אלא מתיר איסורים. הם התירו איסורים, ואכן הם התאסלמו בסופו של דבר, ושבתאים יותר מאוחרים, כמו... חסידי רבי יעקב, לא רבי, יעקב פרנק בפולין, התנצרו בסופו של דבר מתוך תפיסה שצריך להיכנס לאיסור, לתוך הנצרות, לתוך העבודה הזרה, ומשם לעלות הניצוצות. החסידים השכילו לנתק את עצמם מזה לחלוטין, על ידי כך שהם אמרו, מבחינה תיאולוגית זה נכון שאלוהים ניצב, נוכח בכל. מלוא כל הארץ כבודו, לית אתר פנוי מיני. עם זאת, אי אפשר לחשוף. אנחנו כבני אדם לא יכולים לחשוף אותו מתחום האסור, אנחנו לא מתעסקים עם האיסור, האיסור נקרא הקליפות הטמעות בלשון הקבלית, שם הניצוצות אסורים, קשורים, אי אפשר להעלות אותם. לעומת זה, החידוש הגדול של החסידות, שתחום המותר, שהוא רוב חייו של האדם, הוא התחום שבו, ובעיקרו צריך להתעסק. מצווה הזו אוטומטית יוצר זיקה עם הקדושה, ולעומת זה, תחום המותר, אתה יכול להפוך את החיים שלך, את השחייה בבריכה, אם אתה רק הולך ואומר, אני שוחק כדי להיות לא בריא, כדי לחיות יותר שנים, כדי לעבוד את הבורא, על ידי זה הפכת את כל תחום המותר לקשר עם הנוכחות האלוהית. תודה רבה, עד כאן לבוקר זה, ועכשיו אעיין בשאלות ששלחתם. אורי שואל, אולי בכל זאת מילה על הכלים, הרי לפני הצמצום לא היה עולם, אלא לית אתר פנוי מיני, אז מה מהם הכלים? Mm. אולי אענה לכך, לא במובן הקבלי, אלא במובן החסידי. במובן החסידי, הכלים זה למעשה המציאות שמכילה. אם אני מורה ואני מלמד תלמיד, אז אני האור והוא הכלי. ואני צריך להיזהר. לא להעיר יותר מדי, כי אם אני מעיר יותר מדי אני מסנוור, הוא לא יוכל לקלוט, אני צריך להתאים את עצמי אליו, אבל אם לא אשכיל להתאים את עצמי אליו, והעיר יותר מדי, אז יש השתברות של הכלים. אני שובר, אם אני אקח ילדים בני גן ילדים, שעל שה... פי תורת החינוך, תורות החינוך, מקסימום יכולת שלהם היא ריכוז 20 דקות, אומרים שהיום גם סטודנטים הם ככה בעולם הטיק טוק, אבל מקסימום ריכוז היא 20 דקות, ואני אכניס אותם לשיעור של שעה שלמה ללא הפסקה, אז איבדתי אותם, שברתי את הכלים, שברתי את הכלים, כלומר בפרשנות החסידית, הכלי הוא המקבל, במקרה של חינוך הוא התלמיד, ואם אתה מכיל יותר מדי אור, אז הוא מתפוצץ, הוא נשבר, אפשר לקחת את זה ל... לתחומים רבים ומגוונים, לא רק בחינוך, אבל הכלת יתר. אם אני מוזג יותר מדי מים לכוס, בסופו של דבר המים יישפכו מעבר, לכן אני צריך לעשות כל דבר במידה ובמשקל הנכון. כדה ביי. שמואל שואל, האם הרעיון, האם רעיון של העלאת הנתוצות, כפי שהוא מפיע בהגות החסידית, למעשה מהווה סוג של תקווה לימים טובים ומאושרים יותר? סוג של אמונה בהצלה בכל מיני צרות ומרעין בישין שתבוא מהשמיים. אין ספק שחיים של העלאת ניצוצות הם חיים של סוג של תקווה, הם גם חיים שיש בהם עין טובה. מנסים למצוא את הניצוץ, לחשוף את הניצוץ שבכל דבר ודבר. הסיפורים החסידיים תמיד מספרים על הרשלה. הרשלה הוא בעל הגולה או בעל הגולה, תלוי באיזה עברה של יידיש אתן, מליטא או מגליציה. אז הבעל הגולי הזה הוא יהודי בור ועם הארץ, והוא מרוחק בכלל מהיהדות, הוא חי לו לבד ביער, וכל הזמן מספרים עליו... תשבחות, אותו נער שנכנס לבית הכנסת ביום הכיפורים והוציא חליל וכולם זרקו אותו, אז הסיפור מספר שאחר כך התגלה אלוהים לרב הבית הכנסת ואמר לו, בזכות אותו ילד שלכאורה חילל את יום הכיפורים העולם ניצל. כלומר, כי אתם לא יודעים איזה תפילה, איזה כוונה הייתה לו, הוא לא ידע להתפלל והוא בחר להוציא חליל ולנגן במקום התפילה. התפיסה הזאת היא שרואה בכל דבר חיובי. Uh, העלאת הניצוצות שמלמדת זכות, uh, קל מאוד להכיל אותה על uh, הרשלה, הבעל הגולה של לפני 200 שנה. להכיל אותה על הבעל הגולה של היום, הנהג מונית שעקף אותי וצפר וקילל, ואני צריך להעלות ניצוצות, לראות בו את הטוב ולהיות פחות ביקורתי וממורמר, היא באמת דבר ש... נותן תקווה ל ל ל לימים טובים ומאושרים יותר, אך היא תלויה בנו, זה האתגר שלנו, לראות את הניצוצות. אני יכול תמיד להסתכל על חצי הכוס הריקה, והעלאת הניצוצות אומרת, תסתכל על חצי הכוס המלאה. אתה רואה בן אדם שלפניך, שיש לו קשיים, תסתכל על הטוב. תסתכל על הטוב, תסתכל על הטוב של החיים. יש רע וטוב, כפי שראינו אצל רבי נחמן, שמרצדים כל החיים, רצוב ושוב, והבחירה שלנו היא האם להתמרמר או להעלות ניצוצות, לחפש את הנשגב שמאחורי הדברים, את הטוב שמאחורי הדברים. לא בצורה התמימה, באמת כדרך חיים שיכולה להביא חיים טובים ומאושרים יותר, הן בתחום של האדם, בתחום הפרט, אבל בטח שאם יצליחו הרבה פרטים לחיות חיים כאלה, שזה דבר שיכול להשפיע אף על הקהילה. על הייסורים אנחנו לא יכולים אה, להתגבר, הייסורים באים, האמת שלא צריך לרדוף אחריהם. כל אחד ואחד עם ייסוריו שלו, בתחום שלו אמרו, החסידות, העולם יש בו בני, חיי ומזוני. יש תחומים שונים, יש אדם שמתקשה בבני, בחינוך הילדים שלו, הם מורדים כנגדו, יש אדם בפרנסה, אה, יש אדם בבריאות, כל אחד עם ההתמודדויות שלו, יש ייסורים. אבל כמו שוויקטור פרנקל אומר, Ha, את האיסורים אנחנו לא יכולים לפתור, את היחס שלנו לאיסורים זה כבר בבחירה החופשית שלנו. איך אני מתייחס לאיסורים? האם אני ממורמר או לפעמים מקבל אותם? מקבל אותם. סוג של הכנעה נפשית, של ביטול האגו שאני מקבל אותם. העלאת ניצוצות היא אין ספק, היא ההסתכלות החיובית יותר, הלימוד זכות על כל אדם ואדם, ניסיון לראות את הטוב גם בייסורים עצמם. אה, דוד שואל, לפי פרשנות של, אה, על מדרש אברהם, של המאור ושמש, גם הגויים יכולים לעלות ניצוצות, האם זו גישה חסידית? בהכללה כמובן. אה, זו שאלה מצוינת, כלומר, אין פה אחידות דעות בחסידות. רוב החסידים למעשה מתייחסים, מייחסים את כל היכולות האלה ליהודים בלבד. אני בכוונה התחמקתי מזה, אה, כי אני נוטה... ההזדהות שלי יותר אוניברסלית, במקרה הזאת ליברלית, וצריך לזכור שאברהם לא היה יהודי, אברהם הוא קדם היהדות, כי יהודי זה שבט יהודה, אבל אברהם היה משפחה, שלמעשה על פי הסיפור הזה לימד את כולם, את הלא יהודים, את האשל לימד למעשה את כל אדם ואדם שהגיע אליו, המדרש מדבר על עובדי עבודה זרה שבאו אליהם, הודו לו, והוא אמר להם אל תודו לי. תודו לאל היחיד, כלומר יש פה מונותאיזם קדם יהודי וממילא זה רלוונטי לכולם, אך לא אוכל להסתיר שלא מעט אה, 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 הוגים חסידיים אה, מנתבים את כל הדברים האלה ל, ליהודים בלבד, אבל דווקא הטקסט הזה של המאור ושמש מדבר על אברהם שהוא קדם היהדות ושהוא מקבץ אנשים שהם עובדי עבודה זרה וממילא אפשר להבין שהעלאת הניצוצות היא דבר אוניברסלי, ואני חושב שהפרשנות הפסיכולוגית מחייבת את זה, ההסתגלות החיובית, הלימוד זכות על כל אחד, ש או על תופעה מסוימת, או על דבר שאנחנו כועסים עליו מאוד, לראות את הדבר כדבר חיובי, לנסות לחשוף את הניצוצות, את החיוביות שבו, זה דבר כלל אנושי, זה דבר, אין לי ספק. האם אפשר לקבל שוב את הגדרת הרשימו? אנחנו הסברנו שהרשימו זה האור שאלוהים הכניס לחלל הפנוי, שזה הרושם, זה מישון, זה מילה בארמית, הרושם, המעט אור שיש בעולם הזה. בקבלה יותר מבינים את זה כמעט, יש מעט אור בעולם הזה, לעומת זאת בחסידות, שלא מקבלים את הפרשנות של הצמצום כפשוטו, כפי שראינו בשיעור הקודם. למעשה הכל הוא אור. הכל הוא אור רק שאנחנו לא יכולים לחשוף אותו בתחום האיסור, אבל בתחום המותר עלינו לחשוף אותו. והחובה הזאת לחשוף אותו היא זו שתביא לימים שמלאה הארץ דעה את השם כמים לים מכסים. מני שואל איזה הספק בחסידות גרם לרבי מלובביץ' שלא לעלות ארצה. כבר נשענו כמה פעמים על יחס החסידות לארץ ישראל. זו סדרה בפני עצמה. אנחנו לא יודעים למה הרבי מלובביץ' לא עלה לארץ, הוא עצמו לא, לא חשף את זה אף פעם, צריך להעלות את הניצוצות, לחשוף, להבין למה הוא לא רצה לעלות ארצה, אבל רק אומר שהחסידות, כיוון שהרבה פעמים היא, היסודות שלה הם פסיכולוגיים, ממילא הרבה פעמים היא לא מחייבת, אין, אין לה... אין לה תפיסה של דווקא התגלות אלוהית בארץ מסוימת, הוא מתגלה בכל מקום, לכן אפשר לחיות בכל מקום ולחוש את האלוהות, בניגוד לתפיסות יותר לאומיות, כמו של בית מדרשו של הרב קוק, שאומר, יש היררכיה גם במקום, אלוהים מתגלה בארץ ישראל יותר משאשר בחוץ לארץ, נבואה עוד לפי רבי יהודה הלוי מימי הביניים, אריהל. הוא בא ואומר שנבואה יכולה להתקיים אך ורק בארץ ישראל. התפיסות האלה רחוקות מהחסידות, בגלל התפיסה של לית אתר פנוי מיני אלוהים מתגלה בכל מקום, אז לפעמים הן לא זקוקות לארץ ישראל, אבל זו כמובן רק השערה ובקיצור דברים בלבד. <אח> עלינו לסיים, להתייחס, אני רואה שיש עוד הרבה שאלות, לא אוכל להתייחס לכולם. Uh, האם אתה יכול להציע ספרים שעוסקים בנושא? יש yes, ספר של האוניברסיטה המשודרת, תורת החסידות של יורם יעקובסון. על פי, אני בניתי את השיעורים האלה הרבה על פי הספר שלו, ממליץ מאוד. מה תפקידו של הרבי הצדיק? גם השיעור שעבר עסקנו בניגון בתור תרפיסט לקהילה שלו, אבל לא נוכל, זה שאלות שחורגות מה, מתחום ה... Uh, סדרת השיעורים הזאתי שעוסקת ביסודות הגותיים. מה תכלית לפי החסידות בעולם הזה ובעולם הבא? אני חושב שזה השיעור של היום. התכלית היא חשיפת הניצוצות בכל דבר ודבר. האם נכון לומר, ובזה נסיים, שהקבלה הלוריאנית רואה כביכול פגם באור האלוהי שקרתה לאחר פעולת הצמצום ומטרתם להשלים את החסר? בהחלט. בניגוד לתפיסה הפילוסופית, לדוגמה של הרמב״ם, החסידות, הקבלה הלוריאנית מבית מדרשו של הארי, מתייחסת לאיזה, איך אמרנו, קראנו לזה ביג בנג, המפץ הגדול, קר, קרתה פשלה. ועל האדם לתקן, על האדם לתקן את העולם האלוהי, כמובן שהרמב״ם לא יכול לקבל כזה דבר, שבני אדם משפיעים על האלוהות, אלא האלוהות היא שלמה ובני אדם הם חסרים. והאמת היא שהחסידים במקרה הזה יותר מתאימים למיינסטרים הזה של התפיסה שהאלוהות הוא משל... היא מושלמת והעולם הוא חסר ולא לתפיסה הקבלית הלוריאנית, לפחות לא ברובד של הפשט שלה. אנחנו חייבים לסיים בזאת, אני מודה לכם מאוד, אנחנו ניפגש מחר בבוקר, שיהיה לכם יום טוב, המשך שבוע טוב וכל טוב, שנשתמע ונתבשר רק בשורות טובות.